אנחנו נכנסים כרגע למסגד, שבו נמצא מתחת למסגד בקומת מרתף, מחסן, אמל"ח ומעבדה של רקטות של החמאס, ומלא מטענים וחומרי חבלה וחומרי נפץ. אנחנו לוחמי גדוד 890 של הצנחנים, ביחד עם כוחות הנדסה מיוחדים, נמצאים מתחת למסגד בלב העיר עזה. נמצאה פה מעבדה של רקטות ויכולת של החמאס, שמראה איך החמאס משתמש במסגדים לרצח נשים וילדים. אפשר לראות את כמות האמל"ח הבלתי נתפסת שהאויב מחביא פה. במהלך הפשיטה בקומת המרתף מצאנו חדר קירות בלוקים שהפשיט אותנו, הוצצנו את קירות הבלוקים ובאמת גילינו מעבדה לייצור אמל"ח של החמאס ופיר שמוביל את בית התת-קרקעי. החמאס הסתיר את הפס ייצור הזה בתוך המסגד. ניתן לראות את הסימנים של הפיצוץ. לאחר שפוצצנו את הקירות התגלנו שני דברים, אחד מהם זה פיר עומק משהו כמו 5 מטר שנמצא ממש פה מתחת למסגד, פה במרתף שלו. זה מה שנמצא כחלק מהפשיטה. ניתן לראות פה כל מיני עזרים לייצור אמל"ח. פה אפשר לראות על הלוח את הסרטוטים של הרקטות. ובחדר הזה ניתן לי ממש לראות המון חלקים של ייצור אמל"ח, פה פצמ"רים, רש"קים טרמוברים, RPG. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.